עסקית. חשפנו אתכם לכל מיני טרנדים בעולם הייצוב, וגם התעכבנו על הצד העסקי של עולם הייצוב. אני רוצה להגיד בוקר טוב לאליה בן כנען, יועץ עסקי ויוצר הסדרה מחוברים לעסק. היי. בוקר טוב. בוקר טוב. והיום אנחנו מתמקדים דווקא בצד העסקי, בצד העסקי של המעצבים, של הייצוב. אני אתחיל בזה שאת ההתרגשות נעשה בסוף, את כל התודות וכל האמוציה, ושאני אוכל להיות פוקוס. סגור. רגע, אז בוא נעשה רק לחיים. לחיים. יפה. הצלחה בהמשך. תודה רבה. כן. מה השאלה? אז היום אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לשים את הדגש על הפן העסקי. על הפן העסקי של העיצוב, של המעצבים בעצמם. מה ההבדל בין ייעוץ לאימון? שאלה. ייעוץ זה תהליך שהוא בעצם, אני קורא לזה, היועץ הלוחש. אוקיי. ואימון זה, זה המאמן שדוחף. זה כמו, זה כמו בעולם שלך. כן. שעוברים תהליך של חזרה לכושר, על שרירים מסוימים. היועץ אומר לך באמת מה צריך לעשות. אוקיי. תן לך את הבריף. המאמן הוא עוזר לך גם לעשות את זה. עוזר אוקיי. לך לבצע, ואיתך בתוך התהליך. יש בפסיכולוגיה החיובית משפט שאומר אינפורמציה לא עושה טרנספורמציה. אז הייעוץ יכול לתת לך את האינפורמציה, אבל כשאתה מדבר על האימון, הוא זה שבעצם עוזר לך להטמיע את הדרך ולהגיע לתוצאות? אני אחדד את הנושא של, כן. של הפסיכולוגיה. אני תמיד אומר מה ההגבלה בין פסיכולוגיה לקואוצ'ר, אוקיי. מהדברים מהעולמות האלה. אז הפסיכולוגיה זה איש שמכיל אותך, נכנס לרגש שלך ומקשיב. אוקיי. המאמן, הוא נכניס אותך לזירת אגרוף ואומר חייל לקדימה, בוא נתחיל. וזה יותר אקטיבי, אז אפשר לומר שהתהליך של תהליך של אימון זה באמת לקדם את בעל העסק אוקיי. ולקדם את העסק יחד. אוקיי. אנחנו ראינו פה כל מיני קטעים מחוברים לעסק, התוכנית שלך. איך בעצם היא נולדה? מעניין. נכון? אני מגיע מהעולם העסקי בתהליך של, בצד של עולמות העיצוב והבנייה. אוקיי. לאורך העשר שנים שלי אני ליוויתי חברות, עבדתי בתפקידים של ייעוץ ופיתוח עסקי. כן. ובדרך כל הלקוחות שלי בעצם הייתי בצד של הסיילס, בצד של השיווק, וכל הלקוחות שלי היו אדריכלים, לקוחות קצה, אנשים שבונים את הבית, יזמים, קבלנים, ספקים. כלומר, כל ה... אומרים דיסציפלינה, אבל כל האנשים שנוגעים בדבר, שזה בעצם תעשיית הייצור. Mm-hmm. וכשהתחלתי לאמן בפרט אנשים שהם בעולם הזה, היה חשוב לי להיכנס מעבר לצד של הסייז, להיכנס לצד של התהליך. נורא סקרן אותי, זה קרה בדיוק לפני שנה. בחרתי לקחת מצלמה תיעודית. מדהים. ולהתלוות לשרי גורשטיין שהייתה איתנו באחת התוכניות. נכון. והתלוונו. וקודם כל התאהבתי. יפה. הסתקרנתי. ויצאתי לדרך בדרך יותר מקצועית. אפשר לומר שהיום מחוברים לעסק, זו תוכנית הרשת המובילה. מדהים. בנושא הזה כל של הכבוד. עיצוב. כל הכבוד, וגם דיברנו על זה פה הרבה פעמים בתוכנית, על למצוא באמת את התשוקה, את הפשן הזה, כדי להוציא את עצמנו מאזור הנוחות ולעשות את הדברים. ואיך יוצרים בידול לעסק בשוק שהוא כל כך תחרותי, כמו השוק של היום, בעולם העיצוב? בעולם העיצוב כמו בכל שוק. התחרות היא מאוד גדולה. ובעיקר התחום הזה מאוד מתפתח, הדרישה לעיצוב והאדריכלות היא עולה. Okay. הצרכן מבין ורוצה יותר. עכשיו, למצוא בידול בעסק, mm-hmm. היום אף אחד לא מפתח טכנולוגיות בנאסה, ולאף אחד אין איזשהו בידול בפונקציה, במוצר עצמו. Okay. יש בידול בשירות. Mm-hmm. ניסיתי גם להעביר את זה בתוכנית שהערך של בעל העסק שאנחנו מוציאים. גם אם אתה נותן את אותו, כביכול את אותו מוצר, הייחוד שלך זה השירות שלך, האותנטיות שלך. זה הדיוק שלך למקום שבו אתה מביא את עצמך ללקוחות, אתה מספר להם את הסיפור האמיתי של מה לא עשה, למה הם מקצועיים כל כך, ולמה המוצר שלהם כל כך טוב. למה אתה רוצה מהם? אלא מה הביא אותם לעשות את מה שהם עושים יפה. בצורה מאוד מאוד טובה, וזה בידול. אנחנו עירחנו פה המון אנשים שהם יזמים, עצמאיים, ייעוץ כזה, מהסוג הזה, מתאים גם לסחירים? ייעוץ הוא תהליך שבעצם קידום העסק. זה תמיד מתחיל ממטרות, שיטות עבודה, ובסוף תוכנית עבודה והוצאה לפועל. Mm-hmm. גם סחירים עובדים, גם לסחירים יש חלומות ומטרות. ועל מנת okay. לממש את זה, צריך לבנות איזושהי תוכנית עבודה בתוך תהליך שאפשר לקדם, זה גם מגיע בעסקים. אז התשובה בעסקים. היא כן. חד משמעי, חד משמעי. איך אתה מסכם את הפינה שלך פה? וואי. סיכום? כן, אז סיכום. אז ככה, קודם כל, לי היה חלום להתארח בפינה ולייצר תכנים. והחלום הזה הוגשה. נכון, כל הכבוד. גדול עבורי. מאמינה והגשמת חלומות.
זה שאני יודה לאנשים המקסימים שנמצאים מאחורה. נכון. ולך שאת אישה יפה מבפנים, תודה. וזה היה לי כיף. ואיפה המצלמה? אני רוצה לתת איזה משהו כזה. אוקיי, הנה, אתה יכול למצלמה הזאת. איזה זאת? בבקשה, כן. איפה? אני באמת לא... אליך? רגע, בדיוק. אז ככה, אני מאחל לכולכם, השנה הזאת שהיא מתחילה עכשיו, לחלום חלומות, להציב מטרות ולהגשים אותם. צודק, צודק מאוד, תודה רבה. לנו גם היה כיף לארח אותך. יפתח.